Shalom, ani Beth. Me'a u'shlosh esrei. Ahav, o ahev. Ahavti et Naomi viti. Ahavti et Naomi viti. Gam Avram ahav et Naomi. Gam Avram ahav et Naomi. Ahavnu et Naomi, vayitav b'ineha. Ahavnu et Naomi, vayera b'ineha. Naomi ahava et hadov hagadol. Ze dov, dov. Naomi ahava et hadov hagadol. Avram ahav et Tzidkiyahu. Avram ahav et Tzidkiyahu m'od. Avram ahav et Tzidkiyahu m'od. Gam ani ahavti et Tzidkiyahu. Gam ani ahavti et Tzidkiyahu. Yaakov ahav et Rachel. O Yaakov ahev et Rachel. Ha'em ahava et bitah. Ha'em ahava et bitah. Hana'ara ahava et susah. Hana'ara ahava et susah. אחת שתיים שלוש ארבע חמש שש שבע שמונה תשע עשר. פרעה אהב זהב בכל לבבו. פרעה אהב זהב בכל לבבו. האיש אהב את אשתו ואת בנו. האיש אהב את אשתו ואת בנו. אהבתי אותך ביתי. אהבתי את אישי מאוד. אברהם, אהבתי אותך. אהבתיך, אהבתיך מאוד. אהבתי אותך. אהבתיך. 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 אברהם אהב את המאכל אשר עשתה בית. אברהם אהב את המאכל אשר עשתה בית. אברהם אהב את יצחק בנו. אברהם אהב את יצחק בנו. המלך שלמה אהב נשים רבות. המלך שלמה אהב נשים רבות. שנה, שנה. האיש שנה את דברי הספר. האיש שנה את דברי הספר. שנאתי את הדברים האלה. האישה לא אהבה את אישה. כי שנאה אותו. והאיש שנא את אשתו.
הנער שנא את אחיו. שנאתי אותך. הנערים שנאו איש את אחיו. הם אויבים. אברהם שנא את החזיר. זה חזיר. אברהם שנא את החזיר. אברהם שנא את הנחש. אברהם שנא את הנחש. עשיו שנא את יעקב אחיו. עשיו שנא את יעקב אחיו. שנאתי אותו. שנאתי אותו. יעקב אהב את יוסף מכל בניו. ואחי יוסף שנאו אותו. יעקב אהב את רחל. ואת לאה לא אהב. כי שנא את לאה. יעקב אהב את רחל מלאה. קטל אהב או אהב. ויקטול ויאהב. יקטול יאהב. שנא וישנא ישנא. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים. ותיתן בית לאברהם ענבים. ויאהב אותם. ויאכל. ותרא בית ותצחק. וישראל אהב את יוסף מכל בניו. כי בן זקונים הוא לו. זקונים? מה אלה זקונים? אלה ימי חיי איש. והימים האלה זקונים. זקונים. והימים האלה נעורים. נעורים. הימים האלה זקונים. זקונים. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו. ועשה לו כתונת פסים. זאת כתונת פסים. כתונת פסים. ויראו אחיו, כי אותו אהב אביהם מכל אחיו. וישנאו אותו. הוא אוהב. היא אוהבת. הם אוהבים. הנה אוהבות. מה זה אוהב? קטל? לא. יקטול? לא. ציווי? לא. יקטל? לא. בינוני. בינוני. כל אלה בינוני. בינוני. הוא הולך. היא יושבת. הם אוכלים. הנה מדברות. כל אלה בינוני. בינוני. קטל, אהב או אהב, ויקטול, ויאהב, יקטול, יאהב, יקטל, יאהב, גם יקטול, גם יקטל, יאהב. ציווי, אהב. בינוני, אוהב.
אוהב. אוהב זה בינוני. כל ישראל אוהב את דוד. וישלח שאול מלאכים אל ישי. ויאמר, שלחה אליי את דוד בנך אשר בצון. ויקח ישי חמור, לחם ונוד יין וגדי עיזים אחד. נוד. נוד זה נוד. אלה נודות. נודות. זאת עז. וזה גדי. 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 או גדי עיזים. גדי עיזים. שני גדיים. שני גדיים. שני גדיי עיזים. שני גדיי עיזים. גדי העיזים אוכל פרי על השולחן. גדי העיזים אוכל פרי על השולחן. אוכל זה בינוני. יש לזקן גדי עיזים. יש לזקן גדי עיזים. יש לאישה גדי עיזים. יש לאישה גדי עיזים. שתי הנערות אוהבות את גדי העיזים. שתי הנערות אוהבות את גדי העיזים. וישלח שאול מלאכים אל ישי, ויאמר, שלחה אליי את דוד בנך, אשר בצון. ויקח ישי חמור, לחם ונוד יין וגדי עיזים אחד. וישלח ביד דוד בנו אל שאול. ויבוא דוד אל שאול, ויעמוד לפניו. ויאהבהו מאוד. ויאהבהו. ויאהב אותו. ויאהב שאול את דוד. ויאהבהו מאוד. ויהי לו נושא חילים. וישלח שאול אל ישי לאמור, יעמוד נא דוד לפני. יעמוד, יעמוד נא דוד לפני. זה קמץ חטוף. יעמוד נא, יעמוד נא, יעמוד. זה יקטל. יקטל. יהי אור. יחי המלך. אל תעבור. יקטל. יעמוד נא. וישלח שאול אל ישי לאמור, יעמוד נא דוד לפני. וכל ישראל ויהודה אוהב את דוד, כי הוא יוצא ובא לפניהם. ותאהב מיכל בת שאול את דוד. אוהבי יהוה שנאו רע. אוהבי יהוה שנאו רע. זה בינוני. אוהב, אוהבים, אוהבי, אוהבי יהוה. התהילה הזאת מדברת לאוהבי יהוה, לאמור, אוהבי יהוה שנאו רע. שנאו ציווי. שנאו. אוהבי יהוה. שנאו רע.
דברי עמוס הנביא. שנאו רע ואהבו טוב. שנאו רע ואהבו טוב. שנאו ציווי, גם אהבו ציווי. שנאו רע, שנאו רע ואהבו טוב. שקר שנאתי. תורתך אהבתי. תורת יהוה, התורה, תורתך. שקר שנאתי. תורתך אהבתי. שקר שנאתי. תורתך אהבתי. שלום רב לאוהבי תורתך. למי שלום רב? לאנשים אשר הם אוהבים את תורת יהוה. הם אוהבי תורת יהוה. שלום רב לאוהבי תורתך. יהוה אוהב צדיקים. צדיקים? הזכרתם את הדבר צדיק? נוח היה איש צדיק. יהוה אוהב צדיקים. יהוה אוהב צדיקים. מוות וחיים ביד לשון. ואוהביה יאכל פריה. אוהב הלשון יאכל את פרי הלשון. אוהביה יאכל פריה. לשון נקבה. אוהב הלשון יאכל את פרי הלשון. אוהביה יאכל פריה. מוות וחיים ביד לשון. ואוהביה יאכל פריה. לא תשנא את אחיך בלבביך. לא תשנא את אחיך בלבביך. אני אקרא בספר מלאכי, פרק א'. דבר יהוה אל ישראל, ביד מלאכי. אהבתי אתכם, אמר יהוה, ואמרתם, במה אהבתנו? במה אהבת אותנו? במה אהבתנו? הלא אח עשיו ליעקב? עשיו ויעקב אחים. הלא אח עשיו ליעקב? נאום יהוה. ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. אמר ואומר, אכל ואוכל, אהב ואוהב. אני ואוהב. אהבתי אתכם, אמר יהוה. ואמרתם, במה אהבתנו? הלא אח עשיו ליעקב, נאום יהוה. ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. שלום!